ומאז אני בצהל, היום אני בדרגת סגן אלוף. וואו. יופי, חופשי. תודה רבה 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 לגדי, אבא של נריה, שבא ליום קריירה כדי לספר לנו איך זה להיות איש צבא. ועכשיו יש למישהו שאלות, זה הזמן, אז קדימה. כן, ציון, בבקשה. אני רציתי לדעת למה הכל בצהל זה בקיצורים של שמות. שאלה יפה. שאלה יפה, איך קוראים לך? ציון. ציון, חופשי. תראה, בצהל, כדי לחסוך בזמנים, אנחנו מדברים בראשי תיבות. למשל, צה"ל, צבא הגנה לישראל. צבא הגנה לישראל. ומה זה רמטכ"ל? רמטכ"ל זה רב, מפקד, אלוף כללי. רגע, רגע, איך אלוף? ברמטכ"ל אין א'. אני אמרתי א'. כן? כן. לא, אני התכוונתי לוף. רב, מפקד, לוף כללי. טוב, חברים, אם יש לכם עוד שאלות על צה"ל, אתם יכולים להיכנס לאתר שמיועד למלש"בים כמוכם, ושם יענו לכם על כל השאלות. חופשי. רגע, מה זה מלש"בים? או, שאלה. שאלה, בסדר, שאלה או משהו. מלש"ב זה מלשון מלש"ב. אני מלש"ב, הוא מלש"ב, היא מלש"בית, אתה מלש"ב, מלש"בים. כן, אבל מה ראשי תיבות של זה? רוצה ראשי תיבות. כן. טוב, ראשי תיבות של מלש"ב זה... מישהו לא שומע, בטח. סליחה, גדי. כן. זה לא מיועד לשירות ביטחון? אני לא... גם. גם. כן, גם. יש פה עוד שאלה? מיילי, בבקשה. גדי. תוריד בבקשה את הרגליים, שב ישר. שב ישר, אמרתי! מיילי, הצבא מדבר אליך. שב ישר. איזה מוך, מה זה זה? תוריד את הכומתה! תוריד את הכובע, הוא מתכוון. טוב, אני רציתי לשאול מה זה חי"ר. חי"ר. מה זה חי"ר? פה. חי"ר זה קרבי. מה ראשי תיבות של חי"ר? אתה רוצה גם ראשי תיבות? קבל. חי"ר, חייל עם רובים. זה לא חיל רגלים? גם. גם? גם זה. רגע, ואם אבא שלי היה נ"מ, מה זה נ"מ? נ"מ זה נמוך מאוד. אבא שלך נמוך מאוד. ומה זה נ"ט? נ"ט זה נמוך תמיד. תמיד זה בתף. גם, גם וגם. גם. כן, בגלל שזה בלועזית, אז אפשר לכתוב את זה או בטט או בטוט. או בטט או בטוט. כן. טוב, חברים, אין לך מה להיכנס להיסטריה. כשתגיעו לבקו"ם, שם יענו לכם על כל השאלות. ומה זה בקו"ם? בקו"ם זה בסיס, קיפולים ומדים. טוב, חברים, הגיע הזמן, חופשי, אני צריך ללכת. נריה, דיר באלק, אני בא לאסוף אותך ב-2:00. לא, לא, ב-3:00. הוסיפו לנו גם שיעור תושבע. מה זה תושבע? תופים ו7 בננות עץ. יפה, יפה.